בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. מזמן לא שרת לנו שיר. נכון? נכון? לא זוכרת. אז אני אומרת לך, מזמן לא שרת שיר לערוץ היוטיוב המשפחתי שלנו, שאת מככבת בו, ואני רואה שתשירי לי את השיר, את זוכרת, היה שיר שאמרת של אביגדור מאירי, משהו על ירושלים, שאמרת שאת לא מבינה את המילים שלו. את לא זוכרת? מה שאני גם לא זוכרת, אז מה נעשה? אז תשאיר לנו שיר אחר. על ירושלים? לא על ירושלים, זה משהו אחר. סב שכב לא מת? לא, זה כבר יש לי. יש לך? כן, כן. אז איזה שיר? לא, השירים שהייתם שרים מסביב למדורה נניח. לא זוכרת. מה אם תן כתף עצומת העיניים? לא שרתם את זה? זה של פורים. שיר של פורים? כן. אז שיר של... מה שרת? אני יודעת בדיוק מה. את זוכרת, סיפרת שכשנסעתם במסעית מחברון... עץ הרימון. אז תספרי את הסיפור, ואז תשאירי לנו את השיר. לא, אז כשנפלנו בשבי, אז לקחו אותנו קודם לחברון, אחר כך לבית לחם, אחר כך עוד פעם לחברון, ומחברון נסענו לירדן, ונסענו במכונית, ואני בחרתי... במסעית, לא במכונית. במסעית, ואני בחרתי נמצא במסעית פתוחה. כל המסעיות היו מחוסות, אבל אחת הייתה פתוחה. עכשיו, למה? כי אמרתי, אם אני כבר, אני רוצה לראות את הנוף, אם אני אחיה, טוב, אם אני לא אחיה, זה כבר לא משנה. אז בחרתי מסעית בלי ברזנט, בלי כלום, ונסעתי, ולקחו אותנו כמובן ליריחו, בדרך לירדן. ואני נזכרתי בשיר, עץ הרימון נתן ריחו, בין ים המלח ויריחו. אז אני אומרת, בנות, איפה יש כאן? כי היינו רק מסעית של בנות. אני אומרת, בנות, תגידו איפה יש כאן עץ רימון, מה זה, זה לא נכון. אז אמרו לי, נעמי, את לא נורמלית, על מה את חושבת, על עץ רימון? בין ים המלח ויריחו, אני אומרת כן, כי אני נזכרתי בשיר הזה, ותגידו לי, תראו לי עץ רימון אחד, ולא היה עץ רימון אחד, אז הכל שקר וכזב, אין עץ רימון בין ים המלח ויריחו, זהו. אז עכשיו תשירי את השיר. אבל אני לא זוכרת. מה זה רימון? עץ הרימון נתן ריחו, בין ים המלח ויריחו, לא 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 זוכרת מה? לא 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 זוכרת את המילים. ודרך אגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו, לעץ רימון אין ריח. לא חשוב, זה לא חשבתי על זה. נו בטח, כן. אבל אני חשבתי, תראו לי עץ רימון אחד, לא היה. אז לכן זה הרגיז אותי השיר הזה. אז אמרו לי, נעמי, את לא נורמלית, על מה את חושבת?